ויהדות זמננו באוניברסיטה העברית. קרן כותבת על העיתונאים היהודים, על עיתונים היהודים וצרפתים שפורסמו בתוניזיה בשנות ה-30 של המאה ה-20, בהנחייתם של פרופסור חיים סעדון ודוקטור עמוס גולדברג. קרן תדבר היום ללה בדולח בראי בעיתונות היהודית התוניזאית וצרפתית והתגובות הקהילה. בבקשה. קודם כל, תודה רבה לכם, ואני רוצה להודות לפרופסור חיים סעדון שהזמין אותי לדבר היום מולכם. אני אדלג על ההקדמה לעיתונות היהודית בתוניס, כיוון שחברי מור דניאל עשה זאת היטב. אני כן רוצה להגיד כמה דברים על העיתונות. אז ככה, במחצית השנייה של המאה ה-18 הדפיס ישוע כהן תנוצ'י בביתו של העיר תוניס את החיבור העברי הראשון. זה ציוד הדפסה ששימש אותו, יובא מעיר הנמל איזמיר. בשנת 1880 קיבל ויטוריו פינסי מליבורנו אישור להקים את בית הדפוס הראשון בתוניס. הדפוס המקומי זוכה לתנופה אדירה כאשר תוניס הופכת לקולוניה צרפתית בשנת 1881. בתי דפוס נוספים מוקמים בערים שונות בתוניסיה. ואת פירותיהם ניתן לראות בדמותן של כ-143 הוצאות של עיתונים שהופצו בתוניסיה במהלך כמעט 100 שנים. העיתון הראשון שיוצא לאור בתוניס היה בשנת 1878, שבועון של, אני מקווה שאני הוגה את זה נכון, אל עמאלה, אל תוניסיה. זה עיתון ששרד בסך הכל שני גיליונות, גם לא הודפס בכלל בתוניס, אלא בעיר הנמל ליבורנו, והעיתון השני היה אל מבושר, שנוסד בשנת 1884. אני עוסקת בעיתונים בשפה הצרפתית, והעיתון הראשון בשפה הצרפתית שיוצא לאור הוא בשנת 1905. אני אציג בפניכם היום השוואה של שני עיתונים שונים, עיתון אחד, תכף נדבר עליהם, בעל אופי ציוני, ועיתון שני בעל אופי יותר גלותי, כיצד שניהם מסקרים את אותו האירוע של ליל הבדולח. העיתון הראשון נקרא לסומן ז'ויב, שפורסם בין השנים 1937 ל-1939, בעיר תוניס, בשפה הצרפתית, בתדירות שבועית. זה עיתון שנחשב עיתון פוליטי-חינוכי, אני מוסיפה אופי גלותי, שהעורך שלו היה ז'אק נחמיאס, והעיתון השני נקרא לנובל אורור, הילד השחר החדשה. שזה עיתון שמפורסם בין השנים 1936 עד 1938, גם תדירות שבועית באותה העיר, עורכי העיתון היו דוד חמלה ומשה מדר. זה עיתון שהאופי שלו... שמלה, תודה. סליחה. אופי עיתון שהוא ציוני באופן מאוד מובהק. אז בואו נעשה סקירה קצרה של ליל הבדולח של... נהיה מתואמים. אז ב-18 לאוקטובר 38, בפקודת היטלר, מגורשים מעל 12,000 יהודים אזרחי פולין, שחיו בגרמניה באופן חוקי. בבוקר השביעי לנובמבר, הרשל גרינשפן יורה במזכיר השלישי, ארנסט אדוארד פום ראט. וביום רביעי, 9 לנובמבר, לקראת השעה 4 בצהריים, נפטר פום ראט מפצעיו, וכתוצאה מכך, כך נטען ליל הבדולח מתקיים. ב-10 לנובמבר 38 בשעות הבוקר המוקדמות החלו גלי אלימות כנגד יהודי גרמניה. תוך שעות ספורות הוצתו ונחרבו למעלה מ-1,000 בתי כנסת, יהודים נרצחו, 31,000 גברים יהודים מגיל 16 ועד גיל 60 נעצרים ונשלחים למחנות ריכוז. אנחנו קוראים לה, היממה הזאת ידועה בשם קריסטלנאכט, ליל הזגוגיות המנופצות או ליל הבדולח, זה כינוי בשל
הזכוכיות המנופצות לרסיסים שנותרו על המדרכה. אז מה קורה בתוניס? אז הסיכום הוא למאורעות ליל הבדולח בשני העיתונים הללו נעשה ב-18 לנובמבר, יום שישי, שזה היום שהעיתונים האלה בדרך כלל יוצאים. משערים כי רוב הידיעות בשל הדמיון ביניהם, אם הם לא מאמרי דעה של העיתונאים עצמם, הם ככל הנראה מסוכניות הידיעות כמו The Jewish Telegraphic Agency, The Jewish Daily Bulletin, ואני לא יודעת אם יש פה גרמנים, דורי גרמנית שיכולים להקריא את השם הבא. אלה סוכניות... בדיוק. כנראה שרוב הידיעות מגיעות משם. אז איך הם מסקרים את האירועים האלה? אז האמת שזה די מרתק. העיתון הראשון לסמן ז'ויב, שזה העיתון היותר בעל האופי הגלותי, בעמוד הראשי מתייחס אך ורק כמובן לאירועי ליל הבדולח, עם אמירה אחת שקשורה להרשל גרינשפן, ובה מצוטט דברי הוועד הפועל של הקונגרס היהודי העולמי, כותרת הידיעה, אנקחים סטופיד, סליחה, כותרת הידיעה פשע טיפשי מכריז הוועד הפועל של הקונגרס הציוני העולמי, כתגובה לפיגועי פריז. הידיעה מגיעה מז'נבה, מקום מושבו של ועד הקונגרס הציוני. הידיעה פותחת בהבעת צער עמוקה של הקונגרס על מותו המצער של נציג השגרירות הגרמנית בצרפת בידי יהודי צעיר. והוא גם כותב, אנקחים סטופיד, כתו לז'ויף קונדמון אבק אין אקסטרים סבריטה. פשע טיפשי שכל היהודים מגנים בחומרה קיצונית. מציינים כי הטרגדיה אשר התרחשה בפריז ואשר זכתה לגינוי מפי כל היהודים איננה באחריות של כל יהודי גרמניה, אם זאת הם מגנים את האירוע. לעומת זאת, לנובל אורור פועל בצורה שונה לחלוטין. כמעט כל העיתון, בטח העמוד הראשי, מוקדש כולו להגנה על הרשל גרינשפן, על הגנה על, על המעשים שלו. כותרת, Je n'ai pas agi par haine ou par esprit de vengeance, mais pour amour pour mes parents et mon peuple. injustement traité. לא פעלתי מתוך שנאה או מרצון לנקמה, אלא מאהבתי להוריי ולעמי, אשר אליהם מתייחסים באופן לא צודק. למעשה, עורכי העיתון מנסים להראות שהמעשים של הרשל גרינשפן הם לא מעשים שנעשו כאחר יד, אלא מעשים שהוא עשה מתוך סבל מאוד גדול גם למשפחתו שנמצאת בין 12,000 היהודים שגורשו מגרמניה לגבול פולין. בהמשך רשום, Je regrette profondément l'acte lui-même, je n'avais pas d'autre moyen d'attendre mon but. Cet acte me répugne. אני מתחרט עמוקות על המעשה עצמו, אבל לא הייתה לי דרך אחרת להשיג למטרתי. המעשה הזה דוחה אותי. בעמוד השאר יש כתבה שמסבירה שהעולם כולו קרא למניעים שהביאו אותו לראות בנציג הגרמני ללא שנאה. מצבו הנואש של גרינשפן הוא שהביאו לידי המעשה האומלל הזה. יש להביא את גרינשפן ויש להגן עליו. הכותב ממשיך ומסביר שאסור להסגיר את גרינשפן לשלטוניות ההיטלריאנים. בין היתר הוא מדגיש כי המעשה נעשה על אדמת צרפת, ולכן גרינשפן נשפט בצרפת ולא בגרמניה. כמו כן הוא טוען שעל צרפת לתבוע את ריבונותה ולא לאפשר לאף אחד לערער עליה. זה מעין פנייה אולי לשופטים, לא ברור אם קוראים את העיתון הזה, אבל בעצם איזושהי קריאה לשופטים, זה אחריות שלכם. מערכת הצדק הצרפנית אינה מוכת צנבורים והיא שופטת בצדק ללא הטיית דין. אז שוב אתם יכולים לראות כבר בעמודים הראשיים את ההבדלים הענקיים בסקירה, בטח על הרשל גרינשפן בין עיתון היותר גלותי לבין העיתון הציוני. אני רוצה להראות לכם עוד דוגמה של אותו נושא ששום מסוכר כל כך שונה. התייחסות לסיקור בעיתונות הצרפתית. הכותרת בלסומן ז'וויל והעיתון הגלותי, לאנטיסמיטיזם vu par la presse française. כתבה זו מתמקדת בעיקר בסיקור ממקור צרפתי של אירועים אנטישמיים שמתרחשים בגרמניה.
וכיצד הדבר עלול להשפיע על הצרפתים שבצרפת. פסקה נוספת מדברת על החשש של צרפת שהאנטישמיות תתפשט בקרבה ותגרום לערעור היחסים בין אנגליה ואמריקה. זה מה שמעסיק את העיתון הזה. הכתבה מעלה השערה לגבי הרצון של הגרמנים, לנהוג בקריצה לערבים, ולכן הם עושים את המעשים האכזריים שלהם באירוע הפוגרום בברלין. וישנה גם התייחסות למשחקים פוליטיים שגרמניה מנהלת כדי להתחבר לערבים. לעומת זאת, לנובל אורור, העיתון בעל הגוון הציוני, שמדבר בדיוק על הנושא, אותו נושא, שזה בעצם סיקור האירועים בתקשורת הצרפתית, סיקור רפורט לפרס, פרנסז, ההתעסקות היא בהרשל גרינשפן. הידיעה מתארת את ההתעסקות של העיתונות הצרפתית במניעים של הרשל גרינשפן. אחת הדרישות של הצרפתים שעולה מן הידיעה היא כי הם רוצים מעקב צמוד יותר אחר הנתינים הזרים שנכנסים למדינה שלהם. הם כותבים שיש לזכור כי הרשל גרינשפן היה פליט יהודי פולני, ועל פי הדיווחים יש צרפתים שמאשימים אותו, את הדודים שלו, של גרינשפן, כאחראים למעשה הנורא, כיוון שהם ידעו שלגרינשפן הונפק צו עזיבה את צרפת, ועדיין בחרו להלין אותו בביתם. ועוד נטען כי אחת הסיבות למעשים של גרינשפן הייתה המועמדות שלו לגירוש מאדמת צרפת בשל תפוקת ויזת השהייה שלו בצרפת. ציטוטים נוספים שמובאים מהתקשורת הצרפתית היא שיש מהגרים רבים מדי בצרפת שמזיקים לה. שוב, שימו לב להבדלים שתכף נדון בהם. עיתון אחד, עיתון בהגמה הנהלותי יותר, מתייחס לאיך צרפת לוקחת את האירועים של ליל הבדולח, הדאגות של האנטישמיות, על המערכת יחסים שלה עם מדינות אחרות, לעומת העיתון הבעל הגוון הציוני, שמתרכז כולו באיך מתייחסים להרשל גרינשפן בעיתונות הצרפתית. שוב, נושא חדש, התגובה האמריקאית, ואיך היא מסוקרת בכל אחד מהעיתונים. אז בעיתון הסומן ז'ויב, הכותרת היא אפחי לפרוגרום אלמון, גולה ריאקסיון אמריקן, אחרי הפרוגרום הגרמני, התגובה האמריקנית, וזו ידיעה שמחולקת לשניים. החלק הראשון מתייחס להפגנה כללית. אותה הפגנה מדוברת מתקיימת בכיכר מדיסון עם כ-20 אלף אזרחים אמריקנים, עם דמויות מאוד מוכרות כמו הנשיא לשעבר הובר, משה ניו יורק לשעבר אלפרד אי סמית, והתובע המחוזי של ניו יורק באותו זמן תומאס אי דווי, תודה. דיואי, יחד עם נציגים של ההסתדרות העובדים בארצות הברית, בשביל להביא סולידריות עם הנפגעים על הפרעות. חלק נוסף של הידיעה מדבר על מספר ארגונים יהודים אמריקאים שמביאים מחאה באמצעות מברק לנשיא רוזוולט לגבי היחס הנוראי שהיהודים מקבלים מגרמניה, ובקשה מהנשיא שיתערב לטובתם. לעומת זאת, לנובל אורור, שמדבר בדיוק על אותו נושא, לריאקסיון דז אטאז יוני, התגובה של ארצות הברית, מתייחס לחלקים שונים לחלוטין בנושא. הידיעה שם בעיתון מתארת את הפגישה בין קורדל הול, נציג הממשל האמריקני עם שגריר הרייך השלישי, שנמשכת 4 שעות, והוא מציין כי יכול להיות שתוכן המפגש היה קשור למסר על הקשיים שמעשה הגרמנים כלפי היהודים יוצרים בארצות הברית. כמו כן, ישנה גם ידיעה להצהרה של סנטור בורה, אחד הסנטורים מהממשל האמריקני, כי מעשה העם הגרמני כנגד היהודים הם תוצאה ישירה של המדיניות שהרייך השלישי מוביל, ועל כן גרמניה צריכה לקחת את פלוא האחריות לנזקים הפיזיים שנגרמו. שוב, אתם רואים שההבדל בסקירות מאוד גדול, לסומן ז'ויב, שהוא יותר בעל אופי גלותי, מבליט את התגובה האמפתית של אזרחי ארצות הברית, את נקיטת היוזמה למען יהודי גרמניה, ואילו לנובל אורור, שזה הגוון הציוני, בוחר לסקר את הנזיפות בגרמניה שנעשו דרך צינורות רשמיים. ואיך הקהילה היהודית בתוניסיה מגיבה? אז אין ספק שהקהילה מאוד מעורה במה שקורה. היה הצפה של האינפורמציה על ליל הבדולח היא אדירת מימדים בעיתונים הללו, וגם אפשר לראות את ההדים של זה בעיתונים שמתפרסמים בשבועות לאחר מכן. בעיתון לסומן ז'ויב, שזה עיתון עוד פעם בעל אופי גלותי,
ישנו דיווח על התכנסות הקהילה היהודית בתוניסיה, יחד עם רבניה, בבתי הכנסת השונים, לתפילה משותפת לשלומם של יהודי גרמניה. הידיעה היא בגודל של פרסומת קטנה, בעמוד אחורי, אין נזכור מתי הדבר קרה, או איך מצוינים, ולא מצוינים מי ארגן את אותם תפילות. בעמוד השלישי, ליד יש עוד כותרת קטנה שנקראת קונטרו לרסיזם, נגד הגזענות, שמדווחת שהעיתון לפטי מטה בצרפת מדווח שביום ראשון האחרון, זאת אומרת ב-13.11, חמישה ימים לפני פרסום העיתון הזה, בבית כנסת קטן ברחוב רול דו ללואר, אדון בשם איזק בייליך, מוחה נגד הגזענות במדינות הטוטליטריות ומנסה להגל את האוכלוסייה בתוניס בחרב משותף. בית הכנסת, אחרי מחקר קטן, נקרא בית יעקב, זה הבית כנסת שישב שם. זה הצורה שבה לסומן ג'ויב, זה התגובות שהסומן ג'ויב בוחר לסקר, תגובות שקשורות לתפילות בבתי כנסת, מחאות בבתי כנסת. לנובל אורור עושה משהו קצת שונה, הוא מעביר ביקורת על מועצת הקהילה. המועצה ליהודי גרמניה קוראת לכל הקהילות היהודיות בעולם לאסוף כספים לעזרת יהודי גרמניה. אנחנו מחכים שהמועצה שלנו תארגן תרומות בתוך תוניס ומחוץ לה. שבוע אחרי הפרסום של הגיליון העוסק בליל הדולח בשני לדצמבר, שוב יש הבעת תסכול על המחאות המילוליות של הקהילה היהודית בתוניס, שלא עושה דבר למען היהודי גרמניה, אלא רק מדברת, ושוב הם מעבירים ביקורת על הקהילה, על המועצה, של אל לנו להישאר אדישים לכאבם של אלו הסובלים תחת המגף הגרמני, הפיצו את קריאתנו כדי שתענה. אז אתם יכולים לראות באמת שיש, על אותו נושא ללדולח יש סקירה מאוד מאוד שונה של שני העיתונים, וזה רק דוגמאות קטנות של בלילדולח של איך האירועים נזכרים בכל אחד מהעיתונים. ונגמר לי הזמן, אז תודה רבה לכם. חוזרת לסיכום הזה. אז אתם יכולים לראות כיצד שני עיתונים שיש להם אג'נדות מאוד מאוד שונות. יש עיתון אחד שכל הזמן לנובל אורור, לסומן ג'ויב, סליחה, שכל הסקירות שלו הן תמיד סקירות מאוד מאוד שמרניות, מאוד נזהרות. אם אנחנו מסקרים את מה שקורה בארצות הברית, אנחנו נסקר את החיוביות, תראו מה מדינות זרות עושות בשבילנו. זאת אומרת, אירועי ליל הדולח הם לא אירועים שבגללם צריך עכשיו לקום ולעשות שינויים דרסטיים, כמו חלילה לעלות לארץ ישראל. ולעומת זאת, לנובל אורור כל הזמן מראה את ההתנגחות של היהודים, המצב הקשה שליל הדולח גורם להם, הצורך להגן על שלהם, במקרה הזה הרשל גרינשפן, שבלסומן ג'ויב מופיע רק פעם אחת במה שאני הזכרתי לכם, שהוא גינוי. לעומת זאת לנובל אורור כל הזמן מגן עליו, ולמעשה כמעט כל העיתון מוקדש לליל הדולח, אבל ליל דולח מהזווית של הרשל גרינשפן, לא ליל דולח כמה הדבר עשה ליהודים כולם. ואתם יכולים לראות שגם בתגובות, הרי הם מקבלים את אותן ידיעות פחות או יותר, גם בתגובות לסומן ג'ויב מדבר על משהו מאוד שמרני בבית הכנסת, נפגשים פעמים רבות, והתגובות הן תגובות של הבעת מחאה, תפילה המונית, ולעומת זאת לנובל אורור מעביר כל הזמן ביקורת חוזרת על אדישות של יהודים טוניסאים, שמדברים הרבה וזה נחמד, אבל הם לא פועלים. יש ביקורת כלפי המועצה, שהמועצה
יודעת לגייס כספים, אז בואי תגייסי את הכספים הללו, עם הערות כל הזמן שהן לא עושות דבר בעניין, וזה באמת מרתק לראות. זה חוזר על עצמו שוב ושוב לאורך השנתיים שהעיתונים האלה מפרסמים זה לצד זה באותם תאריכים. שוב ושוב אתם רואים את ההבדלים המאוד משמעותיים של אותו אירוע שמסוכר כל כך שונה כל פעם, עם אג'נדות כל כך שונות. זהו, תודה רבה לכם. טוב, אני קוראת לארבע דוברים ודוברות לפה, כי זה לא נוח שאתם עולים ועונים ככה. אנחנו נפתח את הדיון, אני אעמוד, זה יהיה עדיף, אבל ככה שכולם יראו את כולנו, אז אני מבקשת, תודה. אולי נפתח את עם השאלות. אני יכולה להקדים אותך על משהו שאני הייתי רוצה שהם ארבעתם יתייחסו? אכפת לך? תודה רבה לך. יש באמת שאלה שהיא כללית עבור ארבעתכם. כלומר, מה השאלה הגדולה שדרכם אנחנו מסתכלים על כל הדוגמאות שאתם הבאתם? כלומר, בעצם על מה הם מביעים? מה משקפים? כלומר, במסגרת חקיקה גזענית באיטליה, שעוברת באיזה אופן, אם לא באופן ישיר, בוודאי על מרחב שהוא אחר לחלוטין, שהוא מרחב, כמו שהוגדר על ידי הכותרת של הכנס, מרחב קולוניאלי. מה המשמעות של הדבר הזה? מבלבד להגיד, זה קרה באופן הזה וזה קרה באופן הזה. מעבר לתיאור, מה המסגרת הגדולה שהיא מחזיקה את הטענה שיש הבדל בין איטליה למושבות, או בין צרפת למושבות, ואנחנו יודעים שבוודאי אלג'יריה יש לה סיפור אחר, וטוניזיה ומצרים, לדוגמה, לצורך העניין, בהרצאה של מור אנחנו שמענו, זה היה גם המנהיגות הדתית שעברה מליבורנו לטוניזיה ולמצרים, זאת אומרת, מבחינה של מנהגים. כלומר, איך מבינים בעצם את היהודים שאתם הגדרתם אותם, איטלקים, צרפתים, הסטטוס של אחרים שלא הוזכר קודם, שכן נשלחו לאושוויץ, מלוב, הפתיחה של הספר של פרימו לוי שכולנו מכירים, מדברת בדיוק על משפחת גטניו מטריפולי. אז זאת אומרת, יש לנו ספקטרום של עולם יהודי, יש לו צורך של איזשהו מסגרת פרשני, הרמנויטית, הייתי אומרת, בכדי להסביר את זה. אחרת זה מאוד, איך אפשר לומר, סיפורים. בדיוק. כלומר, בוא, איך זה, אז זו הייתה השאלה שלי, ועכשיו בבקשה עם האדון. איך הם רוצים? אז אולי נאווה, הקרן, מור. אם אתם רוצים, כן, כמובן, זאת אומרת, זה לא שאתם מוכרחים לענות. לא, לא, חיים הוא לא יסכם. חיים, אני יודעת. אני שומעת, אז אני מבקשת, תאתגרו את עצמכם, מה זה? אני שאלתי, אז בבקשה, בגלל זה רציתי להמשיך. בבקשה, אדוני. ומכלל הדוברים ולא רק לכנס הזה, בבקשה, להשתדל לדייק ולהגיד תוניס כשמדובר בעיר הגדולה, ותוניסיה כשמדובר במדינה. כנ"ל בקשר לאלג'יר ואלג'יריה. מאוד חשוב. אם אנחנו נדייק, אז אחרינו ידייקו גם. זה רק בעברית או גם בשפות אחרות?
בעברית בעיקר, בגלל שבצרפתית יוצא טוניס וטוניסי. נכון, נכון. בקשר לנאווה ברשותך, בקשר למרסה, המרסה היא פרבר קיץ בחוף הים ופרבר של טוניס אביב. סמוכה מאוד לשדה התעופה של טוניס. וכל הפצצות שחיפשו את שדה התעופה, גם פיססו, אז לא היו פצצות מדויקות. ואז חיימו. ואז היו כאלה שנפלו על המרסה, ורצה הגורל שהקהילה של המרסה קלטה את המאגרים לכוח מילות, ויחסנו אותם שם בשני מקומות ספציפיים. גם במחנה של צבא צרפת, שהיה עזוב, ואז זה דומה לתמונות, וגם במבנה קהילתי שנקרא אוקלה, שזה מין כזה מנחן כזה שנכנסים אליו ויש חדרים, חדרים מסביב עם מרחב פתוח באמצע, והיו הרבה מאוד יהודים שנהרגו, אבל היו גם הרבה מאוד מוסלמים ונוצרים. ושם במיוחד השתמשו בצצות מצרר ששחררו רימונים ואז הרבה מאוד אנשים נפגעו. את מדברת על מחנה מעצר, כשאת דיברת על אחד האנשים קורא במעצר, הם לא היו במעצר. זה היה מקום שבו הם הוחסנו ולא הייתה כפייה, גם הם לא עבדו. הם פשוט הוחסנו שם בגלל שהיה צריך לתת להם קורת גג. ולכן לא היה מעצר, אבל לא היה להם מבוא ללכת גם כן. בגלל שלא היו חופשים, היום באו מילאו ולא היה שום עוגן במקום. לא, אני רק אגיד, לפני שהתחלתי את ההרצאה, רציתי להתנצל שאני לא היסטוריונית, אבל אמרתי, אני אוותר על זה, כי זה לא הכל שלי, אני לא היסטוריונית, אני מקשיבה... לא, לא, פשוט חשוב לי להעביר את זה. אני מקשיבה לסיפורים של מרואיינים, עדות שבעל פה, מביאה את זה ומפרשת את הדברים שהם אומרים. יש מצבים שהם לא מדייקים, ואני מדייקת את זה בכתיבה אחר כך, מתבססת על מחקרים היסטוריים ובודקת את הפרטים, אבל כשהם מביאים את הפרטים, אני לא משנה. זאת ראיון הוא כמו עדות בבית משפט, כמו שזה מגיע, ככה אני מציבה את זה. בכל מקרה, לגבי כולם, הפן ההשוואתי בעיתונות, בעדויות וכן הלאה, היה מאוד מאוד מעניין, בגלל שזה נותן צבע. אז רגע, בדיוק, בבקשה, אז יש האדון וגברת אחר כך. אני... כן, בבקשה. אני באמת ממש ממש בקצרה, אני חושב שגם אצלי זה עלה באחד מהטורי דעה שהקראתי לכם, וזה עלה גם בעיתונים נוספים, גם כן בטורי דעה, ההחלבה הגדולה לאור החוקים, לאור השינוי במדיניות ההתארתית, ואני חושב שאני מגיע מהתחום של יותר לשון, ודווקא בעניינים של חקר שיח, מי שמכיר את התחום המאוד מרתק הזה, אז כל הזמן נזכרים שוב ושוב אירועים שגרמו לאיזושהי אכזבה, אבל עדיין היה איזשהו סירוב מאוד מאוד גדול להאמין, שבעצם אנחנו מחוץ לתאונה ואנחנו בעצם על הכיסא של הנבגדים, אני חושב שזה מאוד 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 צעק ממה שכתוב, אפילו איזה קטע אחר ממאמר דעה נוסף שלא הקראתי לפניכם, מזכיר אפילו ביקור של מוסלמים, אני חושב שבטריפולי, ממש ערב הפרסום של החוקים בעיתונות, ושוב הסירוב הזה, הוא הבטיח לנו את הנאמנות שלו, ועדיין אנחנו לא מאמינים שזה באמת, זה עיתונים, זה שמועות, וגם כל פעם שוב ושוב הגיעו דיווחים מרומא שהכל זה שמועה אחת גדולה, וזה, אני חושב שזה גם מה שבאמת מנע מחלק מהאנשים איזה אקטיביזם מאוד מאוד ברור של לקום ולעשות משהו. אני חושב שזה הכל סוג של שמועות,
כן, גם באיטליה, זה בדיוק העניין, שזה היה בדיוק אותו הדבר. זה לא היה תגובה. בבקשה, אדוני. קודם כל, אני תודה רבה על ההרצאות, באמת אני שם, מתחבר מאוד להערה שהיא... אתה יכול לקום ולהרים את הקול שלך? כי הם שומעים. אני מתחבר מאוד להערה, ולהגיד תודה רבה להרצאות, שהיו הרצאות מאוד מאוד מעניינות. שאלה, שגם מתקשרת למה ששאלת קודם. אני שואל, ואחר כך משם מתגלגל קדימה, האם היו גם ביטויים דומים, אולי לפרופסור סעדון ולמור, האם היו גם ביטויים דומים בקהילות אחרות בתוניסיה, לדוגמה, בקהילה בג'רבה? האם היו ביטויים כאלו כן או לא? ובמה הם היו שונים מהקהילה בתוניס? אני משער שהם היו שונים, כי היה שם את הקהילה הגרנית, שחלקה באמת הייתה מבוססת על אנשים מאיטליה, על קבוצה מאיטליה. ומה זה היה שונה, ואולי עוד נקודה, הבאת מקור מור מהקהילה בסוסה. בסוסה. שזה מקור מאוד מעניין לאור התשובה על השאלה הראשונה ששאלתי. כלומר, אם נאמר שזה בגלל הקהילה הגרנית שנמצאת בתוניס, גרנית שנמצאת בתוניס, מה שונה בקהילה בסוסה ששם כן יוצא המקור שדיברת עליו? רגע, אנחנו ניקח עוד שאלות ואחר, בבקשה. לי יש בקשה ליד בן צבי. הרצאות היו באמת מרתקות, מאוד מלמדות. והייתי מאוד רוצה שתעשו את זה בתקציר שיהיה אפשר לקבל את זה, כי זה רק התחיל, ורק עכשיו מתפשט וחייבים להעביר את זה הלאה. מאוד אני מבקש, אני חושב שכולם יוסמכו לקבל תקציר בתשלום, לא בתשלום, לא משנה מה. בבקשה, מורי, תודה, תודה. אני יכול לענות קודם כל בעניין, אני חושב בג'רבה, מבחינת העיתונים שיש לנו בג'רבה, אז מדובר בכמות מאוד מאוד קטנה של עיתונים, בעיקר בעברית ובמאוד מאוחרים, כלומר סביב שנות ה-50, זאת הייתה קהילה מאוד שמרנית ביחס לקהילות היותר מודרניות, סלש חילוניות של ערי נמל כמו טוניס וסוסה. שם אנחנו רואים לחלוטין סגנון, גם בכתיבה, זה קהילות, אני זוכר אפילו איזשהו שיר ציוני מתוניס שהוקדש לקהילת ג'רבה וקרא להם להצטרף לפעילות הציונית, כי הם לחלוטין התנגדו לפעילות ציונית שמבחינתם זה היה סוג של חילון, זה היה... זה באמת הכללה שהיא לצורך העניין. היא גסה, אבל שנת העיתונים... שעלבה, ראית שערבה, חזר על הזמן. מה? חוויות המלחמה. חוויות, בין שעלבים. אני מבודד את זה לעיתונים ש... אבל חוו, כן. לא הייתה עדיין התפתחות. כאשר, איך להגיד את זה, הקרנה של טוניסיה, של טוניס, סליחה, כקהילה יהודית מתקדמת שמספקת למדנים, רבנים גדולים, ירד קרנה בגלל החילוניות, ועלתה הקרנה של האידיאלה, פשוט כך. והדפוס עבר מאלג'יריה, מליבורנו, הדפוס של טוניסיה, עבר לג'רבה. נכון מאוד. וזה כבר בשנות ה-50 והלאה. את לחלוטין צודקת, אני התייחסתי רק לעניין של פרסומים של עיתונים שהגיעו לידיים בשנות ה-50, וגם הרבה יותר בעברית ופחות בערבית יהודית. כלומר, יש לחלוטין חלוקה בתוך העיתונים עצמם בין כתבות שהן על נושאים יותר ענייני די יום, שם אתה רואה שימוש בערבית יהודית, וכל העניין היותר תורני, דתי, נכתב בעברית. אינגלרית. יש לי שאלה שאולי זה יגיד על הבורות שלי, אבל זה בסדר. מתי התחיל העניין בארץ, או בקרב ההיסטוריונים, במה שקרה ליהדות? צפון אפריקה, בעיקר בתוניסיה ובלוב, ולא כנגד השנייה. את שואלת במהלך השואה, ביחס לשואה, או לימינו אנו? יש את המחקר של מישל אבוטבול, לא? שהוא כתב 86. זה די מאוחר, זה כמו האיסוף כאן, זה לא שאני מומחית על המרחב הזה, אבל בכל אופן אין ספק שהעדויות הן מאוחרות יותר
ביחס לעדויות השואה. כלומר, זה איזה מין סוג של תפנית בשואה באירופה, כי זה גם קשור על המדיניות שאפילו ביד ושם ניהלו ביחס על ההכרה של חלק מיהדות צפון אפריקה כמעורבת בהשמדה. זאת אומרת, שבאמת היה אפשר להגדיר את הניצול השואתי הקלאסי, אפשר לומר, וזה תמיד היה ויזווי לאירופה. אף פעם באמת לא את המרחב הדובר ערבית, דרך אגב. זאת אומרת, זה די... לא, לא, אבל זה דובר ערבית, אני לא אומרת ש... קודם כל, להיות דוברי ערבית זה לא בושה. אז, אבל אני רק אומרת שזה דובר ערבית כאשר הם מסמנים את המרחב שהוא איננו מרחב מערב אירופאי או מרכז או מזרח אירופאי קלאסי. זה מה התכוונתי לומר. אני רוצה להתייחס לזה. ב-1980, אני חזרתי לארץ אחרי שביקרתי במוזיאום בשיקגו על ניצולי שואה, כשראיתי שלוב לא הייתה רפה, אני כתבתי ליד בשם, והייתה לי התכתבות של 3 שנים עם כל מיני חוקרים ביד ושם, ששם נמצא במוזיאון אור יהודה, הם באמת לא ידעו כלום. הם לא ידעו כלום, יש גם עיתונים ששילמתי, והם לא ידעו כלום. כל מה שהיה להם להגיד, בואי תעזרי לנו, אנחנו לא יודעים. וזה נמצא במוזיאון אור יהודה ששימון דורון דיבר עליהם. ומסרתי את כל ההתכתבות במשך 3 שנים, 2 שנים. אולי בכל זאת מומחית על העניין של העדויות, ואם את רוצה להוסיף על זה משהו, על השאלה שנשאלה. או גם אחרים, זאת אומרת, אני מדבר. חני. כן, בבקשה. לא, אני אוסיף... לא, רגע, בואו, סליחה, בואו נשמע את ה... כן. כן, בדיוק, אז... פשוט קשה לי לענות... בבקשה, אדוני. אני חושב שההתייחסות היא רלטיביסטית. אז כשאתה מסתכל בשואת יהודי אירופה, מזרח אירופה, זה היה דבר כל כך עצום ונורא, ואז הסתכלו, זה קלינקה, זה דבר קטן. אבל רוע... זה רוע אבסולוטי, זה לא דבר רלטיבי. ובטח לא ביחס למספרים. זה לא קשור למספר, אבל לא? זאת אומרת, זה העניין. רגע, אולי נאווה רוצה בכל זאת להגיד משהו. זהו, אני קודם כל אשמח אם לא נגיד יותר שואת יהודי אירופה, שואת יהודי לוב, שואת יהודי צפון אפריקה. השואה הייתה שואה, הייתה אותו סיפור בדיוק. אנחנו פשוט מדברים על השואה במקומות שונים. אולי זו השאלה של מנואלה שהיא שאלה בהתחלה, אני לא יודעת. אולי החיבור הזה שהדברים האלה קרו בכל מיני מקומות. כמובן שבאירופה הייתה, אי אפשר להתכחש לזה, זה היה חמור יותר, גדול יותר, אבל אנחנו לא מודדים, אנחנו... בדיוק, לא בוודאי על החומרה, זה הכל... אבל לא צריך השוואה, השוואה גורמת לאנשים עד היום לא לספר את הסיפור שלהם. עד היום יש אנשים שממזהירים את הסיפור שלהם, יכולים לספר. ואני למשל היום, אני לא חושבת שביטאתי איזושהי טרגדיה נוראית. סיפרתי סיפור שהוא גם היה, גם באירופה היו הרבה דברים שקרו, והיה הומור גם. אז מותר לגעת גם בדברים האלה, ולא לסגור לאנשים את הפיות, אם הם לא נכנסו לתאי הגזים, ומי שחי באמת לא נכנס לתאי הגזים כנראה. אז מותר, פשוט צריך לאפשר לדבר על כל זיכרון שהיה. ואם אני מותר לי להוסיף על הדברים של, של נאווה, בעיקר מכיוון שיש הבדל בין ההיסטוריוגרפיה והייתי אומרת, לא אפילו התיעוד בעל פה, אלא כל העיסוק בזיכרון. מבחינת הקורבן, וכל קורבן, הוא תופס את עצמו כסבל אבסולוטי. מה שנאווה היא אומרת, הסוג של תסכול, אם אפשר לומר, אם לא דיכוי, על לחוות את החוויה שהם בכל זאת חוו
את היהודים בכל מקום, בצורה שונה. אבל מבחינת של החוויה האישית של היחיד, הם תפסו את זה כאסון וקטסטרופה. ההקשר ההיסטורי או הכתיבה ההיסטוריוגרפית היא בונה הקשרים שמסבירים את ההבדלים, אבל מבחינת הקורבן, את האיש מג'אדו ששמענו את הבן שלו לדבר עליו, שהוא עובד את ביתו בגלל הצטננות, אתה לא יכול באמת לומר לו, טוב, אתה יותר בר מזל ממישהו אחר שלא היה לו את זה. כלומר, זה שיח שאני מאוד מקווה שדרך באמת המחקרים של החוקרים הצעירים, הם גם מבטלים איזה סוג של דעה קדומה על האופן שטופל את הנושא של רצח יהודים, כי זה סיפור דומה ליהדות איטליה, לא? כלומר, תמיד שואלים כמה מתו. אז גם אתה רצית שהם ימותו כדי שהם יהיו שווים לדיבור בכלל, זאת אומרת, אז זה לא עניין של מספר, זה עניין של הרבה יותר של מהות. אבל השאלה היא, ההתייחסות של הפשיזם האיטלקי ליהודיו לעומת הנאציזם לכל מקום שהם הגיעו. ומה קרה באיטליה אחרי שהגרמנים הגיעו? הגרמנים לא הגיעו לאיטליה, הם היו באיטליה מכיוון שהם היו בני ברית. אז הסיפור שהגרמנים מגיעים לאיטליה הוא לא... מוסולוני הוא נהרג ב-45, הוא לא נהרג ב-43, אדוני. אז הוא נהרג יותר מאוחר. זה ממש, לא רציתי להיכנס לדבר הזה, כי זה באמת, כאשר הגעתי היום, בדיוק שמעתי את השיח הרגיל לגבי הפשיזם. הפשיזם הוא היה משטר טוטליטרי שהוא התגייס מאוד על מהפכה אנתרופולוגית כדי לבנות את האדם הפשיסטי החדש. התפיסה של הפשיזם היא הייתה תפיסה גזית לחלוטין. משנות ה-20 כשנפתחים את הבתי חולים הראשונים שלומדים על אוגניקה, כלומר על השיפור הגזע של הגזע האיטלקי. אז מבחינת התפיסה, האלמנט של הגזע הוא אלמנט מאוד מרכזי בפשיזם. עכשיו, מה כאן מתייחסים? זה גם בעקבות איזה סוג של היסטוריוגרפיה מכאן. זאת אומרת, מאיר מיקאליס, אפילו דניאל קרפי במובנים מסוימים, שבו יש גישה סלחנית כלפי הפשיזם, מכיוון שהם מעמידים אותו ויזה-ויזה לנאציזם. זאת לא הדרך כדי להבין את הפשעים של הפשיזם, שהם היו רבים. עכשיו, מה? בדיוק. העניין של התנהגות ביוגוסלביה של החיילים האיטלקים, או ההתנהגות בדרום צרפת של החיילים האיטלקים, שבו מסביבו נבנה את המיתוס של האיטלקי הטוב, המיתוס של האיטלקי הטוב הוא המיתוס של החיילים האיטלקים, שהתנהגו כלפי היהודים בצורה אחרת, אבל תפכו את הפרטיזנים. ולמה? יש נשאלת את השאלה, למה באמת התנהגו אחרת עם היהודים? כי שם היה עניין של סמכות מול הגרמנים. כל עוד שהאיטלקים יכלו לטעון דבר מה מול הגרמנים על סמכות על היהודים שלהם, מוסוליני הוא לא נתן ב-1939 בבקשתו של היטלר שהיהודים שהם באו מגרמניה והם היו בהקשרות בסלווינו, בכדי לעלות לפלסטינה של אז, הוא לא נתן אותם, גם כשהוא ביקש, אז אתם אומרים, למה הוא לא נתן אותם? כי הוא אהב את היהודים? לא. הוא לא נתן אותם כי הוא לא רצה שמישהו יגיד לו, באיטליה, מה לעשות עם היהודים שלו, כי ב-38 היהודים איטלקים סבלו מחקיקה גזענית בין החריפות באירופה. בין החריפות. אז העמידה של להגיד הוא היה טוב או לא היה טוב, הוא לא אבסולוטי. יש לו הקשר, מוסוליני ידע היטב איך לנהל את המרחב הפוליטי שלו וגם המסע ומתן מול היטלר. בדרום צרפת זה אותו דבר, ביוון זה אותו דבר. היהודי סלוניקי שהם היו נתינים איטלקים, הם עוברו מסלוניקי לאתונה. ורק אז, אחרי נפילת הפשיזם, הועברו לאושוויץ. זאת אומרת ששם
דווקא להיות נתינים איטלקים עזר להם בגלל להיות נרדפים. אבל זה לא אומר כלום על, על, על תפיסת המשטר כלפי היהודים. כלומר, כל מיעוט אחר שהם פגשו במהלך הניסיון לבנות אימפריה או פסאודו אימפריה. זה מה שיש לי לומר. אחרת יש איזה מין בנליזציה של הפשיזם שעבורי בתור היסטוריונים של היסטוריה איטלקית זה בלתי נסבלת. אני מוכרחה לומר לכם את זה. גיא. לא, אני חושב שיש פה איזשהו פספוס, כי לא היו שום פה מה היה, אלא איך חוו, אולי בצורה מוטעת לגמרי, אבל איך העיתונות היהודית בערבית, איך הגרנה בתוניס, בקשר לליל הבדולח, כל, גם איך הילד במרסה, חוו את זה, ויכול להיות שכולם חוו באופן סובייקטיבי ומוטעה לגמרי, וגם העיתון שלי, סלים אליהו מן. זה סיפור אחר שם. זה סיפור אחר, כן, אבל זה לא חייב להיות מבוסס על ידע, הסיפור הוא מה, איך הם ראו את הדברים, ולא הסיפור במושב הזה, אני רואה את זה, איך הם ראו את הדברים, ולא באמת מה האיטלקים עשו, או מה מוסוליני חשב, או ככה אני רואה את זה, ואמא שלי רוצה את השאלה. כן, באחד. לקרן, בקשר לעיתונים, שני עיתונים, חיים סעדון, עבדנו על המעמדות השונים בתוניס, בכל תוניס את אחד. למה הם השתייכו? הם השתייכו, הם היו שניהם, שני האורחים עם אזרחות צרפתית, או הם השתייכו לאותו מחנה מהבחינה הזאת? אני רוצה לחשוב ממה ההבדל הזה נבע, או רק הציונות. בגדול מדובר בשני עיתונים שהם עיתונים צרפתיים. באופן מובהק צרפתים, גם למעשה חוקי הגזע, איטלקים, כל מה שמתקשר למוסוליני, כמעט ולא נזכר בעיתונים האלה למשך השנתיים שהם מתפרסמים. יש התייחסות מאוד קטנה. ההתייחסות העיקרית היא למה קורה בצרפת, מה קורה ליהודי צרפת, היהודים הצרפתים בתוניס ובתוניסיה. לא, הם צרפתים מובהקים. גם רואים את זה במה שהם כותבים. לפעמים יש, למשל, יש דיווח על ויכוח בקשרות האטליז הקשר של היהודים האיטלקים, האטליז הקשר של היהודים הצרפתים, יש שם איזשהו משהו קטן כזה, אבל זה לחלוטין עיתונים צרפתים מובהקים של אורחים צרפתים יהודים מזה. אני עולה בכל זאת. אני אנסה לומר מספר דברים, אני רוצה דווקא להתחיל בהערה האחרונה, בהערה של הגברת כאן, לגבי מה אנחנו עושים פה במרכז הקיוט, ואחרי זה להגיע בסוף הדברים לשאלה שמנואלה הציג כאן. כל הכנס תואר בהקלטה, באופן שיושב בסוף, יעלה את זה אחרי זה גם לאתר של מרכז הקיוט, אנחנו רוצים שזה ישמש את המורים, שזה ישמש את הציבור הרחב, שזה ישמש את ציבור החוקים, אנחנו עושים עריכה קלה על הסרטים, אבל אנחנו מעלים אותם, זה לוקח את הזמן שלו, אנחנו משתדלים להעלות את הכנסים, ומה שאפשר מתוך זה אחרי זה לפרסם, אז גם לפרסם, יש לנו אתר טוב של מרכז התיעוד שעוסק בהיבטים האלה, יש שם הרבה מאוד חומרים, מבחינה זאת הדברים מתועדים, אנחנו לא, כרגע לא נעלה אותם על הכתב, יש לנו כרגע סדר עדיפויות אחר בנושא הזה. לגבי השאלה של הידע הציבורי על הנושא הזה, אני דווקא רוצה להתחיל לחזור ולומר שראשית המחקר, אומנם הזכרנו פה את פרופסור ביטבול שכתב ב-84 בצרפתית, אחרי זה פורסם ב-86 בעברית, אבל המחקר הראשון יוצא ב-1954 כבר, כמחקר, דווקא מחקר על ידי אדם שנקרא ז'אק סבי, וזה מחקר היסטורי טוב מאוד, שעוסק ביהודי טוניסיה בתקופת הווישי והכיבוש הגרמני, הוא מתבסס על הרבה מאוד מסמכים ארכיונים שנמצאים היום בממוריאל לשואה, ורוב ההיסטוריונים מצטטים ומשתמשים בדברים הטובים שהוא עשה אז, זה היה חלק מפרויקט של הממוריאל לשואה. בארץ בגלל ז'אק סבי. ז'אק סבי, לצערי, אני חושב שזה לא לצערי, זה כנראה פסבדונים של מישהו, שאני עדיין לא הצלחתי לפענח מי זה, אבל עם הזמן, והדברים נפתחים יותר, אני מניח שגם נצליח לדעת מי
כתבת יש לנו הרבה מאוד עדויות שנכתבו מיד אחרי המלחמה על הנושא הזה, גם בעיתונות באלג'יריה וגם בספרים שנכתבו על ידי ראשי הקהילה היהודית. מה העיות של שמו? העיות. אחרי זה אני אתן לך, טוב? תודה. המחקר בארץ התפתח בצורה משמעותית, למרות שהוא פה בשם כמה מאמרים, רק אחרי שהביטבול פרסם את הספר שלו ב-86, ומכאן ואילך הרבה דברים. אז אני חושב שהמרכז שלנו תרם הרבה מאוד בהתפתחות התודעה בנושא הזה בארץ. לגבי השאלה שלך, רונן, לגבי ג'רבה, אז בג'רבה אין עיתונים, נקרא לזה פוליטיים, שמתייחסים לאירועים הפוליטיים שמתקיימים. כן? העיתונים שיש שם הם לרוב עיתונים יהודים שעוסקים, כתובים בעברית, שעוסקים בנושאים הלכתיים שמעניינים את הציבור היהודי בג'רבה. אני אומר עכשיו בזהירות, אני חושב שגם בדברים של חברון משה הכהן, של הרב חברון משה הכהן, אין שם עיסוקים דווקא לאירועים האלה שאנחנו מדברים עליהם. עכשיו, למרות ש... המפורסמת. מה? יש את השבת המפורסמת. למרות שאני אומר, יש לו הרבה מאוד כתיבה, שהיא גם כתיבה לאירועי ההזמנקה. מבחינה זאת, שוב, אני... הלוואי והיינו יכולים לדעת כל מה שנכתב בג'רבה ולפענח את הכל. נכון לעכשיו, מה שאני יודע, זה כתיבה די בודדת. כלומר, אין לנו עוד אנשים שכתבו על אירועים פוליטיים, כפי שכתב הרב חלפון משה הכהן, כולל גם כמובן על הנושא, על הנושא הציוני. לגבי נבו, אני רוצה להוסיף עוד משהו. יש לנו תמונות של יהודים טריפוליטאים שנספו ברמאסה בהפצצות, הם בתי הכנסת היום מתועדים בטוניסיה, ממש העלו את זה לאינטרנט, יש תמונות מאוד יפות לגבי הנושא הזה. לגבי השאלה שלך, בעצם מה תובנת העל, אני אגיד את זה ככה, כל הנושא הזה שראינו עכשיו בתוך העיתונות, יכול ללמד אותנו שני דברים על שני היבטים מאוד גדולים שמעניינים אותנו. האחד זה הקולוניאליזם, התופעות של הקולוניאליזם, ואיך בעצם היהודים משתלבים בחברות קולוניאליות שיושבות בארצות האלה, אבל בתוכם הם מנהלות שיח מאוד מעניין, מצד אחד עם עצמם, כלומר היהודים בתוך עצמם האחד עם השני, והיהודים עם החברה הסובבת הקולוניאלית. אז פה יש לנו מרחב שלם שבו בעצם יש לנו את כל המידע על האירועים וכל האירועים האלה מדווחים. אבל אני חושב שעלו פה עוד שני דברים מאוד מעניינים. אין פה ידע שהוא מונוליטי, כלומר גם החברה היהודית היא חברה מאוד מפוצלת, אני חושב שראינו את זה דרך שתי הדוגמאות כאן, לתת זרמים שונים שכל אחד מבין שאם יש לו כלי, כלומר עיתון, הוא גם יכול לבטא עמדה פוליטית וליצור השפעה. זה סוג חדש של אקטיביזם שלא הכרנו אותו לגבי, או לא דיברנו עליו לגבי יהודי ארצות האסלאם. כלומר, אם אני מנסה לחפש גם קצת מעבר לדברים לגבי תדמיות שהיו ליהודי ארצות האסלאם, לא שותפים באירועים, האירועים הפוליטיים עברו על יהודי ארצות האסלאם והם לא הכירו אותם, היהודים בארצות האסלאם היו פסיביים וכדומה, פה אנחנו רואים סוג של אקטיביזם. כלומר, גם בעצם ארצות... זה כל זמן הטענה, גם בסיסה של אוריינטליזם, כן? כן, זה תפיסה אוריינטליזם לחלוטין, שזה... נכון, בוודאי. כאילו היהודים שם היו פסיביים וכל השאר לא מסתכלו עליהם כאן. וכאן אנחנו רואים דווקא את המיקרוקוסמוס של הדיון הפנים-יהודי והדיון האחר ואת האלמנט של האקטיביזם. כלומר, היהודים עם אקטיביזם בעצם הבעת הדעה, ברצון לאסוף את המידע ובפעולות שהם נוקטים בנושאים שונים. אני הקמתי את זה דרך הקבוצה של המחאה של היהודים האיטלקים, אני חושב שגם פה זה מותר, אפילו של תפילה בבית הכנסת, של אירוע כזה, זה לקחת צעד ולעשות משהו שהוא קצת יותר מזה. אז אני חושב שכאן התחושה של המעורבות בתהליכים הגלובליים, וגם הנושא הזה של פסים לפעול אקטיביות, אני חושב שהם מאוד משמעותיים בתהליכים האלה שאנחנו רואים כאן. אני הייתי רוצה להוסיף משהו על דבריו של פרופסור סעדון, ואני הייתי אומרת שהפיצול שאתה מדבר עליו, וזה באמת קורה בתוך הקהילות לפי השיוך הלאומי במרכאות. זאת אומרת, שבעצם כאשר היהודים הם מביאים דרך הליבורנינה למצרים נניח, או מגיעים לטוניזיה, אנחנו רואים שבעצם הם חלק מאיזה מהלך קולוניאלי, זאת אומרת הם נשלחים או בכל זאת הם הולכים ותפיסתם בתוך המרחב הוא תפיסה קולוניאלית, לעומת היהדות המקומית. לכן אדרבה, כאשר הם פוגשים עוד שיוך לאומי מאוד מורכב כמו הצרפתי, יש באמת התנגדויות שהן התנגדויות של סמכות.
סמכות פרשני במבחינה דתית, סמכות כלכלית, סמכויות שונות שמשקפות. לכן אני חושבת ש... גם האימות של המפלגות... לגמרי, זאת אומרת, השיוך יותר חילוני במפלגה קומוניסטית. כלומר, אני באמת חושבת שזה מאוד חשוב שאנחנו לומדים את ה... את הדברים, לא בצורה רטורית, אני אומרת, יודעים לא מספיק על העולם הזה, כי הוא קצת מנוטרל דווקא בשביל שיקולים שהם יושבים על אג'נדות פוליטיות נכונות או לא נכונות, אני לא נכנסת לוויכוח הזה של הציונות עצמה. זאת אומרת, שבו בכל אופן, המערכת הקולוניאלי היא מאוד מאוד פרובלמטית ומורכבת. אז אולי חיים בכל זאת, אתה תגיד דברי סיכום. תודה רבה לפרופסור קונסוליה על הניהול של המושב הזה, תודה רבה לכם. שבאתם ושנשארתם, תודה רבה לך, אופן דורון, גם לכם, תודה רבה על כל העבודה המאומצת. Gracias.